שלום לכם. גופנו הוא בעיקר עמוד השדרה, נועד להיות זקוף ומאוזן. כדי לשמר את האיזון, השרירים מתכווצים בהתאם להוראות הרציפות שנשלחות ממערכת העצבים. אבל כאשר חלה הפרעה בעמוד השדרה, תזוזה או שינוי במנח החוליות, מנגנון שיתוף הפעולה המשוכלל בין מערכת העצבים והשלד משתבש. כתוצאה, שרירי עמוד השדרה מתקשחים, החוליות נדחסות ושוחקות את הדיסק. עד עד מתפתחים כאבים שמגבילים אותנו ופוגעים באיכות החיים שלנו. שינויים ביציבה יכולים לנבוע מגורמים פיזיים, כמו הריון ולידה, משקל יתר, חבלות, אורח חיים שכולל ישיבה ממושכת ולא נכונה. בנוסף, גורמים רגשיים כמו טראומות, מתח, חרדה, וגם מסיבות מנטליות, חוסר ביטחון, דימוי עצמי נמוך ועוד. מאחר שעמוד השדרה קשור ישירות למוח, שם מתנהלים כל ענייניו הרגשיים והקוגניטיביים, תקיעות בעמוד השדרה גורמת לנו להרגיש תקועים בכל התחומים. במישור הרגשי אנחנו עשויים לחוש לחוצים, חסרי שקט ונתונים למצבי רוח. במישור הקוגניטיבי, זרם המחשבות מציף ומציק עם דאגות טורדניות. אנחנו לא ממוקדים ולא מוצאים מנוח. החוט המקשר בין מקור הבעיה, המוח, לבין המקום שבו אנחנו חשים את השפעותיה, הגוף, זו מערכת העצבים. מארג אדיר של חוטי חשמל שיוצאים מהמוח עוברים בעמוד השדרה ושולחים איתותים לכל הגוף. זו המערכת שעלינו לייצב. טיפול כירופרקטי טוב מאפשר לגוף להרפות ולשחרר את הלחץ, לחוליות לחזור למקומן הטבעי ולשחרר את העומס שנוצר בעמוד השדרה ובמוח. זה בדיוק מה שקורה בטיפול כירופרקטי בשיטת NSA. המגע עדין לאורך עמוד השדרה ובצמתים העצביים משיב את החוליות למקומן, מרגיע את מערכת העצבים ומשחרר את הגוף מהמגננות אליהן ונכנס בניסיון לתקן את ההפרעות שנוצרו. סדרת טיפולים ממוקדים עשויה לאזן את מערכת העצבים, לתקן את היציבה ולהחזיר את מערכות הגוף השונות לפעילות תקינה. ולא פחות חשוב, כשהיציבות חוזרת לחיינו, הן פיזית והן רגשית, קל לנו להיפטר מהרגלים שאימצנו בניסיון להתגבר על הכאבים, הנוקשות, תחושת התקיעות וחוסר הנוחות, ולאמץ אורח חיים בריא בחיוניות, ביטחון ועוצמה.